בשישי האחרון שודרה בכאן 11 תוכנית שנייה בסדרה חי בגימל, שבה שלומי שבן מארח שורה ארוכה של מוסיקאים בהיכל התרבות, וגם מבצע איתם שיר. האורחת בשישי האחרון הייתה נינה טייב. אנחנו תכף גם נשוחח איתה, אבל לפני כן הנה ביצוע מרגש של שניהם יחד מתוך התוכנית לשיר יחפה. כשעליתי לבמה חשבתי שההצגה לא נמשכת אחרי השיר האחרון, ופתאום בעיר גדולה מתחילה מההתחלה ונפרדת מזיכרונות משפחה, כמו ילדה קטנה שמגלה שיש גם משחקים גדול מהן שהיו בילדותי עד לא מזמן. העיר צפופה רועשת מזיע, יש בזה קצת קסם וקצת פחד. אמרתי לעצמי יש לי מזל, הוא הגיע כמו גנב וטיפסנו יחד על הרים של אושר עד שהגענו והמוסיקה שקטה התחלפה בזיופים שלא הפסיקו ונשארתי די לבד, והתייחסו אליי כמו מלכה דוהרת במכונית המפוארת, כשבארמון עצוב בארמון עצוב וקר. לאן שלא אלך יהיה מרבד פרוס רק לרגליה של הגברת, אבל הרגשתי יחפה, הרגשתי יחפה, רוצה לחזור עד איפה ש אז תיקחו אותי מכאן, קחו אותי מכאן. ועכשיו על הבמה כבר יודעת שההצגה יחפה מחי בגימל, נינה טייב ושלומי שבן. בשישי הקרוב אגב יתארח יוני רכטר. ולנינת יש שיר חדש שאפשר לשמוע בתוכניות הערב והלילה בכאן גימל, Feel the Buzz. אז בואו נרגיש את הבאז יחד עם נינת כאן. שלום נינה טייב, ערב טוב. ערב טוב. אז שמענו עכשיו את הביצוע שלך מתוך חי בגימל. לחזור לשלומי שבן זה קצת סוג של לחזור הביתה, נכון? כן, לגמרי. שלומי בהחלט זה אחד הסממנים לבית. בגלל זה גם היה לי כל כך כיף איתו. נראה לי שזה היה ניכר בשידור. כי זה באמת מקום שמסמל אצלי המון. הוא גם חבר מאוד מאוד טוב לי, וגם מוזיקאי מכונן, וזה תמיד, זה בא טוב ביחד. וגם בבי. וגם בבי, כן. זהו, הלך עליו. זה הסוף שלו. כל... אני כל פעם מקבל את הודעות ואנשים מתחילים להגיע, הם פשוט קוראים לו בבי, כי הם עוד היו עדינים שם בעריכה, אבל ככה אני קוראת לו, אני לא יכולה לקרוא לו שלומי, זה נורא מוזר. פעם היחידה שקראתי לו שלומי זה באמת היה בסוף התוכנית, כי הוא קרא לי נינת, אז החזרתי לו. אבל חוץ מזה, אני כן, זה הדיבור. זה הבית, בדיוק.
אז בואי נתחיל בבאז, שבאז זה בדרך כלל משוייך למשהו שיש עליו דיבור חזק, שיחת היום, רעש תקשורתי, אבל כאן בעצם גם מדובר על דבורים, כלומר, באז שהוא גם זמזום הדבורה שהתחילה את השיר. כן, זה מין משחק מילים שכזה, שחשבתי להתחכם איתו קצת. בפוסט שהעלית בעמוד הפייסבוק שלך כתבת שלמרות שהשיר נכתב הרבה לפני כל אירועי התקופה האחרונה והבלגן של המגפה ובארצות הברית, הלב שלך והנפש שלך הרגישו את הבאז. נכון. למה הכוונה? בהתחלה בכלל כתבתי, זה התחיל מזה שכתבתי את הבית הראשון, זה פשוט קפץ לי לראש, אין לי הסבר מדויק לזה, זה תמיד קורה לי עם רוב השירים שלי, שפשוט יש לי איזה מין, אני כמו רואה את הטקסט וכמו ציור בעיניים, ופשוט ראיתי את המילים של הבית הראשון, וכתבתי אותם מהר, אני זוכרת שכתבתי אותם בטלפון שלי, בפתקים, כי כאילו הרגשתי ש... באה אליי איזה השראה, וכתבתי את זה, ולא עשיתי איזה כלום, ואז כשניסיתי לעבוד על זה, הלכתי לחדר וככה שמעתי את המקצב של השיר ואת הביט, שמעתי את זה בראש כזה, אז לקחתי את הגיטרה וישר התחלתי לנגן את ה... זה מה שהיה לי בראש. התחלתי לנגן את זה, ובית ראשון, ואז אמרתי לעצמי, יו, זה כזה דבילי, טוב. בסדר, בוא נניח את זה בצד. כאילו, ישר ביקורת עצמית קשה מאוד. הנחתי את זה בצד, חזרתי לזה אחרי יום, המשכתי לכתוב את השיר, ולא חשבתי שאני אעשה עם זה משהו בכלל. ממש, כאילו הקלטתי את זה כזה בסקיצה על המחשב שלי, ועד שלחתי את זה לניצן, סתם כדי לשמוע, שלחתי את זה לשרונה, יותר נכון, לאשתו. והיא השמיעה את זה לניצן, ואז הוא התקשר, ובקיצור... ניצן זה ניצן קקו והמפיק... ניצן קייקו והמשיק של השיר הזה, כן. אנחנו חברים כבר, מאז שהגעתי ל-LA, ניצן ושרונה הם זוג חברים מאוד טובים שלנו, ואף פעם לא יצאנו לעבוד על משהו יחד, זאת אומרת, זה הכל, והוא עובד שם כבר המון שנים, והוא מפיק ככה מאוד, מאוד מכובד, מה שנקרא. אבל תמיד זה היה כזה שהוא היה בעולם מסוים, ואני הייתי בעולם מסוים, ואף פעם באמת לא יצאנו לעבוד ביחד, ואז כשהוא שמע את השיר הזה, הוא אמר לי, אוקיי, אני רוצה לעשות את השיר הזה, אני רוצה להפיק אותו, בואי. וככה באמת זה היה, נסעתי אליו לאופן, הקלטנו את השיר, וגם אז, זאת אומרת, הרגשתי שיש פה משהו אחר, אבל לא חשבתי לעשות עם זה משהו. פשוט תנחתי את זה בצד רגע, כמו שאני עושה עם כל השירים שאני כותבת בתקופה האחרונה, ומצאתי לנכון פשוט להוציא אותו, כי באמת פתאום קלטתי שהטקסט מאוד, מאוד עדכני ודי מדבר על כל הטרפת שקורית, אני לא יודעת איך הרגשתי, זה פשוט משהו, באמת, זה כמו שכתבתי, משהו בי הרגיש שמשהו קורה בעולם, באמת, זה היה שנה שעברה, כתבתי את זה, ושארתי לעצמי, מעניין למה, מאיפה זה יוצא ולמה זה יוצא, אז לפעמים צריך לחכות רגע, כי יש הרבה דברים שאנחנו לא יודעים ולא מודעים אליהם, ואת יודעת, כעבור זמן מה זה מתגלה, וכך קרה עם השיר הזה. את בישראל כבר כמה חודשים. נכון. אז משבר הקורונה בעצם תפס אותך בישראל, או שהספקת להגיע מלוס אנג'לס ברגע האחרון לפני? תפסתי פה בארץ, האמת. הייתי אמורה להגיע לפה גם ככה, לא הייתי אמורה להישאר כל כך הרבה זמן, אבל הגעתי בפברואר, לפני הטרפת, ואז חומרים. ביטלתי את הטיסה שלי, כי כדאי להיות פה בארץ בזמן שזה קורה. אני שמחה שנשארתי פה, כי יודעת, בסופו של דבר זה הבית, גם שם זה הבית, אבל גם פה זה הבית, והמשפחה שלי והחברים שלי, ואני באמת מאמינה שהכל קורה לטובה. בסך הכל אני שמחה להיות פה. והקליפ שהוא גם קליפ די פשוט, נקי, יש לומר, עם הרבה מאוד סטייל, ויש גם את הדבורה, באמת, ויש גם את הדבורה שמגיחה מדי פעם, את הזמזום שלה שפותח את הקליפ. ספרי לנו קצת על הקליפ הזה, על הצילומים שלו. הקליפ הזה, נועה בירון, שהיא הבימאית של הקליפ הזה, וגלוסקה מתוק הצלם, זה ממש היה עבודת צוות
גם של שלושתנו, וגם כל מי שבעצם לקח חלק בקליפ הזה, כי מהסטייל, שזה היה עבודת סטיילינג של גדי אלימלך, ועד המאפרת טלי, ומעצב שיער סגי, ואתה, כולם היינו באיזה מין התכוננות כזאת, כי זה הכל קרה נורא נורא מהר, ולי היה איזשהו ויז'ן בראש, ושינינו כבר כמה וכמה תסריטים לפני שהקליפ הזה קרה. ממש, יומיים לפני, כאילו זה היה כזה, טוב, אוקיי, עושים את זה, ואמרתי לנועה, תקשיבי, אני רואה את זה כך וכך וכך, והיא אמרה, תקשיבי, בוא נעשה את זה עם המטרונום, ונוסיף את הטלוויזיות, הכל היה כזה, וואו, סיור מוכרות מטורף, וזאת התוצאה של הקליט. הלכתי לצלם את זה ב-6 בבוקר, חזרתי הביתה ב-2 בלילה, זה הכל היה כזה טירוף של, כן, זה היה יום מאוד מאוד אינטנסיבי, ואני נורא שמחה שעבדנו קשה וזה בסוף השתלם, כי זו באמת הייתה עבודת צוות. אבל את יודעת, אמנם רואים רק אותי בקליפ, אבל בלי האנשים שעבדו איתי על הדבר הזה, זה לא היה נראה ככה, ממש לא. כל אחד תרם מכישרונו הרב ומזמנו, ובאמת השקיע את כל כולו בשביל שהדבר הזה יצא ככה. הוא נראה נהדר. איזה כיף, תודה. וככה לסיום, לפני שנשמע את השיר, בשישה ביולי, ממש עוד מעט, יש לך הופעה חשמלית בברבי. את מתרגשת? מקווה לתת את הכל? אני מתרגשת מאוד, ואני קודם כל מתכווננת על זה שההופעה הזאת באמת, באמת תקרה. את יודעת, אי אפשר לדעת מה יהיה, אבל כן, יש תאריך ויש נכונות ויש... אנחנו רוצים לבוא ולתת ולהיות עם הקהל, אבל הכל במסגרת כמובן ההנחיות. זה מאוד מאוד חשוב שלא ניכנס לגל השני. אני מאוד מקווה שלא יהיה גל שני, אבל כן, אנחנו כל הזמן עם היד על דופק. אני מקווה מאוד מאוד. גם אני. בהצלחה, נינת, ותודה רבה שאת איתנו. נשמע את השיר. תודה רבה לך, שיר. תודה, ערב טוב. תודה רבה. Feel the buzz. ביי ביי.